עכשיו אני מתכבד להזמין לבמה את גברת שרון קפלן ברקלי, בבקשה. לא אני אשתדל, פעם שאני מכינה פה טוב, אז ערב טוב מכובדיי. מרוב הפתעות אני מתרגשת מאוד מאוד כל כך התרגשתי שזו הפעם הראשונה שאני פוגשת אתכם שבאתי מוכנה וזה לכבודך כי לא סתם אני מתרגשת גם אני מדברת פה היום עם הרבה מכובדים ואני רוצה לפתוח um, קצת בלהודות לאונו לקריה האקדמית לרענן שלפני חמש עשרה שנה שלאבי היה חזון, חזון אז לא פשוט, לפתוח את שערי המדינה וכל רבדיה לשילוב של העדה והקהילה האתיופית. רענן נתן לו, רענן יחד עם כל החברים שלנו נתן לו יד ויחד הם הובילו את הדרך ואתם היושבים פה בחדר איתנו יחד עם החברים שלכם הבוגרים של התוכנית שלנו זה חמש עשרה שנה אתם המימוש של החזון של אבי. <אז> במשך המאה העשרים שיח המנהיגות מתמקדת סביב דרכים שונות להוביל ולהנהיג ארגונים, מוסדות, מוסדות חינוך ביניהם והחברה כולה. מנהיגות שתלטנית אשר הניחה הניח, שיחס שתלטני וקשיחות תוביל ליעילות בתוצרים, התפתח והתקדם למנהיגות אשר מתמקדת ביחסי אנוש הדוגלת ב... עובדים שמחים הם עובדים יצרניים יותר ובתקופה שלנו השיח הגיע להתמקד סביב לשיח שנקרא מנהיגות אקולוגית או Eco-leadership מושג אשר נתן לנו וייסטון בספרו קריטיקל לידרשיפ, אינטקסט. מנהיגות אקולוגית מנסח מחדש את המטרה ואת התפקיד של הארגון. היא מתמקדת בכישוריות, בתלות הדדית, באתיקה וברוח מנהיגות. מנהיגות מסוג זו שואפת ליצור ארגון או חברה אשר מגיב ומסתכל לשינוי. אחריות חברתית תגידית, קיומות ואתיקה, המשכיות ושינוי, יחד עם רוח מנהיגות, הם תכונות חיונים של מנהיגות אקולוגית. אנו רואים בכם, כולכם אשר יושבים איתנו בחדר, את התכונות החיוניות של מנהיגות אקולוגית זה. אנו רואים בכם, סוכני חברות, סוכני שינוי בחברה, אתם, אשר מעוררים תקווה, אתם שגרירים שלנו, של כולנו, בבניית חברה ישראלית מגוונת, כוללנית ומקבלת. תצאו יום יום לעולם אשר סובב אתכם, לעולם המקצועי, לעולם המשפחתי, לקהילה שלכם ולקהילת עם ישראל כולו. ותביטו בעיניים של אחד שאתה עובד מולו, תביטו בעיניים של האדון שיושב לידך באוטובוס, אל תסתכלו בעיניים שלהם, תביטו ביניהם, וכך הם יגלו את ההצלחה שלכם, הם יגלו את התכונות המנהיגות שלכם, וכך תעזרו לנו לקדם חברה סובלנית יותר. ולסיום אני מבקשת בשמי ובשם כל המשפחה שלי המשפחה שאיתי והמשפחה שלא יכלו להגיע היום להודות לכם, לכם הקריאה האקדמית אונו יחד איתכם הבוגרים שלנו להודות לכם על שאתם מאפשרים לנו לתרום את חלקנו הקטן לבניית חברה ישראלית פלורליסטית חברה אשר עדה היום להצלחות של הקהילה האתיופית. אני מאחלת לכולנו שנים רבות של עבודה משותפת ביחד, שתעלו ותצליחו.